לא נשכח אותו, נתכנס פה שוב ושוב ושוב כדי להנציח את הזכר של הכדורגלן הזה. אנחנו כבר ביום ראשון מתחילים בשיפוץ האנדרטה לכבודו שנפגמה לנו קצת, ואני מבטיח לשתיכן שתמיד תמיד אגודת בני יהודה תל אביב תזכור את ניקולאי, תכבד את זכרו ותדע להוקיר שחקן גדול ואדם גדול שהיה פה. את שואלת איך אני מרגישה עכשיו? לי תמיד כואב שאני חוזרת למקום איפה בעלי שיחק, וכאילו זה זיכרונות של חיים אחרים, כאילו לא אני, וזה כואב, ילדה גודלת בלי אבא, ואיזה אבא היה לה, זה רק אני יודעת וזוכרת, היא לא זוכרת, היא הייתה בת 3, קשה לה. היא עכשיו בוכה גם, היא תמיד אומרת, אמא, לי כואב שאני לא זוכרת איך לחיות עם אבא. ניקולאי נפטר לפני 12 שנה, וזה בדיוק היה גם בתקופה שאני שיחקתי. אני חושב שניקו, מעבר לזה שהוא היה שחקן מצוין, היה אדם עם המון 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 דברים מעבר להיותו כדורגלן. אני בתקופתו לא שיחקתי איתו בבני יהודה, אני שיחקתי בהפועל תל אביב, אבל עדיין שמעתי עליו דברים מאוד טובים. היה אדם משכמו ומעלה, ספורטאי מצטיין, כדורגלן מצוין, אהוב מאוד, ולצערנו קרה מה שקרה. ואני חושב שזה דבר גדול שהמועדון הזה לא שוכח את ניקולאי קודריצקי. בהזדמנות הזו באמת להגיד כל הכבוד לאגודת בני יהודה על כל הקטע הזה של ההנצחה של השם של ניקולאי. כמו שחזי מגן הבטיח שבכל שנה הם ידאגו להנציח את השם שלו. באמת זה דבר שמעורר כבוד, כי פשוט מי שהכיר את ניקולאי יודע עד כמה השחקן הזה היה מוערך כאן באזור הזה, וזה היה כמו הבית שלו. ופשוט כל הכבוד לאגודת בני יהודה על ההנצחה שלו. אני זוכר אותו כאוהד, לא כאדם רגיל. ניקולאי היה באמת אחד הגדולים שהיו פה, ובדרך כלל אומרים את זה על אנשים שאינם, אבל הוא, הקלטות מראות בדיוק איזה דברים הוא עשה. הלוואי, הלוואי שיהיה לנו עוד זרים מהסוג הזה. תודה שאתם זוכרים ניקולאי. לי זה אמת מקום יחידי שאני יכולה להגיע ביום 16 למרץ, בגלל אתם יודעים שהוא קבור באוקראינה. אין פה בית קברות, אין לאן ללכת. זה המקום יחידי שאני זוכרת, וזה קשור לשם של בעלי, ואני מאוד מבסוטית ושמחה שוולרי מכירה. וגם מקום איפה אבא שלה שיחק, איפה הוא היה מפורסם וכוכב. ואוהדים מתקשרים, זוכרים שם של ניקולאי, ועדיין באינטרנט אפשר לקרוא ולדעת הרבה דברים קשורים לשם של ניקולאי קודריצקי.